במטולה, יפה. הסיפור פה עוד לפני המועצה מטולה, עוד הרבה לפני כן. זוכרים שדיברתי, מי שהיה איתי אתמול, זוכר שדיברתי על איזשהו מרד מרכזי. איזה מרד? שבתקופתנו, לא בר כוכבא. מרד הדרוזים, יותר נכון, הפוך. מרד של מי בדרוזים? של המרונים בדרוזים. מה שנוצר זה בעצם שהדרוזים עושים טבח במרונים, ואחרי שהדרוזים עושים טבח במרונים, אז בסוף השלטון העות'מאני אומר, הלו, הלו, יש פה בעל בית לכל העסק הזה, ומגרש אותם מהאזורים שהם גרו בהם, בין השאר, לאן הוא מגרש אותם? לאזור הזה, אזור ככה יותר מבודד, והם באים ומתיישבים פה, ויוצרים לעצמם, אם לפני כן הם היו קשוחים, יוצרים לעצמם בהן איזושהי אוטונומיה קטנה כזאת, של אף אחד לא מתעסק איתנו, אף אחד לא מתקרב אלינו לאדמות, לא אם אתה שליט ולא אם אתה אזרח ולא אם אתה סתם עובר אורח. מתארים שבאמת האזור פה הופך להיות אזור מאוד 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 מפחיד לביקור. יש פה שני אנשים שככה מתארים לנו שהם מסוגלים לעבור פה בלי לפחד. האחד קוראים לו לורנס. לורנס אוליפן, שככה נוצרי עם תפיסה משיחית נוצרית, שבבחינתו בוא נקדם את היהודים וזה יביא גם את הגאולה של הנוצרים. הוא אחד שמסתובב פה. יש פה גברת אחרת, קוראים לה סיפור מוזר, לא ניכנס לסיפור שלה עכשיו, ליידי אסתר סטנוף. יש לה איזשהו ארמון, היא מבית המלוכה באנגליה, יש לה איזשהו ארמון באום ג'וני, לא בדגניה, אום ג'וני בלבנון, והיא מסתובבת פה בשטח על איזו סוסה אצילה, ומסתכלים עליה ואומרים, כנראה זה השטן, כי הוא היחיד שיש לו אומץ להסתובב פה ואף אחד לא נוגע בה. ומה שקורה עם הזמן, הבחור ששולט פה באדמות, קוראים לו ג'אבור ביי, הוא יושב בצידון והאדמות פה שייכות לו. מי שבעצם יושב פה בקרקע שלו זה הדרוזים, הם אמרו לו אחרי שגירשו אותם מהאזור שלהם, הם מגיעים לפה הדרוזים ואומרים לו, תקשיב, תן לנו לשבת באדמות שלך, אנחנו נזרע, נקצור וכמובן נעביר לך את כל המעשרות ומה שצריך. אומר להם, אין בעיה. יש בעיה, כי הם מתיישבים פה ואין להם כסף לזרוע דברים. אז אומרים לו, תקשיב, מה שאמרנו לך, אתה יודע שנתת לנו להתיישב, אנחנו רק צריכים קצת עזרה בלזרוע את הדברים. הוא אומר להם, אין בעיה, והם זורים. יש בעיה, כי הם לא מוכנים לתת לו את המעשרות אחרי זה, הם אומרים לו, סליחה, אתה לא מתערב, אנחנו יושבים פה בשטח, לא אתה. וגם הוא מפחק כבר להתקרב לפה, אפילו שזה האדמות שלו, ומבחינתו זה איזשהו קוץ שהוא היה מעדיף מאוד לפגוש אותו ולזרוק אותו. תן לו רגע. ואז, מה שקורה ככה, אדם בשם יהושע סוביצקי, מאיפה השם הזה קצת מוכר לנו? ראשון לציון. הוא היה אחד מפקידי הברון. בראשון לציון החבר'ה עושים מולו סוביצקי, עושים לו מרד. לא רוצים אותך פה איתנו. הוא מגיע לצפון, ודווקא בצפון, לא יודע אם התהפך אורו, אבל נהיה פה אחד מהרציניים. ומה שהוא עושה, הוא מגיע לג'אבור ביי, אומר לו, אני מחפש לרכוש פה קרקעות. אומר לו, אין בעיה, מוכר לו 12,000 דונם בכל המרחב פה. קונה את הקרקע, מי שיושב פה באותו זמן, אני מזכיר לכם, אנחנו עוד לפני מלחמת העולם הראשונה, עדיין השלטון העות'מאני, קונה ממנו את הקרקע, אבל יש בעיה אחת. השמועה מגיעה לדרוזים, שקנו פה את ה... שמישהו קנה את הקרקע, זה אומר שמה יצטרכו לעשות איתם? להעביר אותם. מפיצים הדרוזים הודעה בכל היישובים היהודים, שומעים, שמענו משהו, רק שתדעו שמי שיתקרב לפה לאדמות, דמו בראשו. אז כאילו אפשר לעשות, אבל אתם יודעים, עדיף שלא. ואז שומע את זה יהושע סוביצקי, אני לא יודע אם זה מדליק אותו, אבל הוא מגיע לפה עם עוד אחד מהעוזרים שלו, עם שוב סוסה אצילה כזאת, מגיע לפה, נכנס לאמצע השטח של הדרוזים, הם מסתכלים עליו בשוק, הלו, מה? מי אתה? מה? לא הבנת את המסר? אבל הם מבינים שבא מולם בן אדם, והוא מוכן בעצם, הוא לוקח את הסיכון על החיים שלו, והוא בכל זאת מגיע. והם דווקא זה מה שגורם להם מה לעשות? לכבד אותו, להריץ אותו, יש פה בן אדם עם כבוד. והוא אומר להם, אל תדאגו, אנחנו הקרקע קנינו, אבל אתם יכולים להישאר פה. אתם תישארו פה, יותר מזה,
מי ששם לב בפלייר המקורי של השבת, דיברנו על איזה מושבה של מה? דרוזים ויהודים ביחד, מושבה משותפת, יגיעו לפה ראשוני היהודים, אם אני מחבר את זה שוב לאתמול, מאיזושהי עיירה למרגלות החרמון, חצבאיה, גם משם יגיעו ומכל האזור, יגיעו ויגורו פה בין השאר בחושות של הדרוזים ביחד איתם, באותם בתים. גרים, יש אופוריה, מאבדים ביחד את הקרקע עד 1895, ואז יש ככה מרד בשלטון העות'מאני. כן, דוד? לא, תמשיך, בסדר. אני נהנה לשמוע על מטור. עד 1895, ואז הדרוזים בראשות סולטן אלאטרש, כל מי שייכנס לכמעט כל כפר דרוזי בסביבתנו היום, יוכל לראות פסל של רוכב על סוס עם אבאיה, עם כפייה ועם הקהל, ומניף איזושהי חרב. סולטן אלאטרש, מנהיג הדרוזים, יוצאים למרד בדרוזים, נמאס להם מהשלטון שלהם, ואז מה שיקרה, דרוזים מול העות'מאנים, ואז בתגובה העות'מאנים מחליטים לטבוח בדרוזים. כשסולטן אלאטרש קורא לדרוזים, מגיעים אליו כל דרוזיי הסביבה, כולם מתנקזים אליו, כולל החבר'ה שיושבים פה בחושות, פשוט עוזבים פה את השדות באמצע, לפני הקציר, עוזבים והולכים. מוצאים את עצמם פה היהודים לבד. א', זה נחמד יותר, היה להם סבבה עם הדרוזים, אבל יש בזה משהו יותר נחמד. ב', יש להם קבועה עכשיו שלא קצרו אותה. עכשיו, אני מזכיר לכם שהדרוזים צריכים להפריש את ה... הם צריכים לקצור ולהפריש למי? לבעל הקרקע. מי בעל הקרקע? יהודים. ועכשיו יש להם קבועה שלא נקצרה. והם ככה קוראים לאנשים לבוא לעזור להם. בתווך הזה, הדרוזים, אחרי תקופה של מלחמה מול העות'מאנים, יגיעו לפה במתי מעט, ככה גמורים לגמרי, ויגידו להם, סליחה, הלו, זה... מה קורה פה? כי אנחנו רואים גם שהצטרפו תוך כדי עוד אנשים לסיפור, מה קורה פה? והיהודים מקבלים אותם ככה בסדר פנים יפות, הכל בסדר, אבל התרחבנו בינתיים. והדבר הזה יהיה מאותו יום ככה מקור להצקות לא מעטות, גם מהדרוזים, גם משבטים בדואים שישבו פה באזור. הפיק הבא המשמעותי, שוב, ההתיישבות פה הולכת מאותו זמן ומתאבע בעיקר מעיקרים מראשון לציון, זיכרון יעקב, קבוצה של 60 עיקרים שמגיעה לפה. הפיק הבא מבחינתנו זה אחרי מלחמת העולם הראשונה. יש לנו את ההסכמים של סייט... מה? עכשיו דבר פה, זה חצבאיה או פה? לא, פה. חצבאיה זה רק חבר'ה שהגיעו מחצבאיה, הגיעו להתארח פה, הגיעו להתיישב פה, כמו שדיברנו שהם עברו לראש פינה, עברו גם לפה. המושבה הדרוזית היהודית נמצאת פה. המעבר שלהם לפה 1896, בסדר? הפיק הבא, אני אומר, סליחה, עוד פעם, בסדר. רכישת הקרקעות בתחילת שנות ה-90, 1890. ב-1895 יש את ה... 1895 המרד הדרוזי, ב-1896 מגיעה לפה קבוצה נוספת להתיישבות. הפיק הבא המשמעותי, הסכמי סייקס-פיקו במלחמת העולם הראשונה, מחלקים את כל אזור הלבנט, לא רק ישראל הקטנה, אלא ישראל, סוריה, לבנון, מחלקים בין מי למי? צרפת ובריטניה. אחרי מלחמת העולם הראשונה, בריטניה רואה שילדה על העליונה, הם בעצם עשו פה את רוב המהלך המרכזי, יהיו לנו הסכמים נוספים, פולן יוקום, שבסופה מטולה תהיה בידיים בריטיות, וקצת מצפון לנו יהיה בידיים צרפתיות. אפשר להעביר את ה... טוב, אני מזמין את דוד אזולאי, נכון? ראש מועצת מטולה, לדבר איתנו קצת, נשמע על המושבה היום. דרך אגב, הראו לי פה משהו עכשיו, שאני עובר פה, אני אקח פה 20 שנה, כן? אבל תראו את זה, משרד התקשורת שירותי טלפון. חבר'ה, זה עוד לפני פסק, לפני הכל. בואו, רק כדי אם תוכלו לעבור לצד הזה, כי אני מסביר פה על הטאצה כאן קצת. עדים תגיש את הלא דרוזי, כי אנחנו עצרנו פה בתקופה הדרוזית. אוקיי. איתן, תן להם שירותים למעלה. נעוד. או תפתח למטה. לא נתתם לו לדבר. תדליק אורות. הוא אמר שהוא רוצה ללכת הבחור. טוב, חברים, בוקר טוב.
אני שמח לארח אתכם פה. אני שמי דוד אזולאי, אני ראש המועצה של מטולה בארבע וחצי שנים האחרונות. אני לא בן מטולה, לא סתם אני אומר, כי מי שמכיר את המושבות הוותיקות, אז יש את בני המקום ואת יתר. העולים החדשים. אני עוד מעט אראה לכם עוד משהו זה. ויש, אנחנו נקראים נוכרים או גרים, אוקיי, ככה קוראים להם. לא, אמיתי, זה אמיתי, וזה קורה בכל המושבות הוותיקות, בסדר? אני מתגורר 20 שנה פה במטולה. אני יליד קריית שמונה. איתן, אולי תוריד גם את זה של הכיתוב. של מטולה בטח. שירותים פתוחים שם בפנים. מי שרוצה בינתיים, לדלג לשירותים תוך כדי סדר. ובדקות הקרובות אני אסביר קצת על היישוב, גם טיפה על ההיסטוריה, שמעתי על ההיסטוריה, וגם על מה קורה היום. ואם תרצו, אנחנו ניכנס, יש כמה תמונות מאוד יפות שאפשר לראות בתוך בניין המועצה. אז אני אתחיל ואומר שהמבנה הזה שאתם רואים, זה המבנה המוניציפלי העתיק ביותר בארץ. מבנה שהוקם ב-1897. ונתן אז שירותים מוניציפליים על ידי פקידי הברון הצרפתים שישבו פה ונתנו שירותים מוניציפליים לתושבי מטולה, ולאחר מכן הוא הפך להיות בית המועצה. המבנה הכי עתיק בארץ, בדקתי בכל ההיסטוריה של מדינת ישראל, אז יש לנו משהו, עוד משהו שמייחד רק את מטולה. אז כמו שהוא אמר פה, אני לא יודע אם אמרת מתי נוסדנו, אבל מטולה נוסדה לפני 124 שנה. בשבועות תרנב 1896, ולפני ארבע שנים דרך אגב חגגנו 120 במעמד נשיא המדינה. אתם יודעים מה אומרים למי שהגיע לגיל 120? שיהיה לך יום טוב. אז זה... מה? שואלים על הבנק, כמה בצבא? אל תדבר איתי על בנק, כי פה אין לנו כסף. אז יש כמה דברים שמאוד מייחדים את המושבה מטולה. קודם כל, זה היישוב הכי צפוני במדינת ישראל. אין יותר צפון מזה, זו גם הסיסמה שלנו. ואנחנו היישוב הצפוני ביותר... רמת הגולן זה שטח מדינת ישראל. מזרחי, מזרחי, צפוני, אנחנו היישוב הכי צפוני במדינה. כל פעם מתבלבלים ואומרים לי את זה. מזרחי אתה צודק, צפוני לא. בסדר? היישוב הצפוני במדינה, מטולה. יותר צפונית ממרום גולן וזה, כן. גם ממג'דל שמס. וגם מנמרוד? גם מנמרוד. גם מנמרוד. מה אתם מתווכחים? לא מתל אביב. כן, אין יותר... תראו בגוגל, הוא כתוב את זה, אני לא ממציא. וזו דרך אגב הנקודה המיושבת הצפונית במדינה. אם היה לכם זמן, היינו עושים סיבוב באוטובוס והייתם יכולים לראות. זה דרך אגב הבית הצפוני במדינה. ופה דרך אגב אני יכול להגיד לכם שבגלל שיש פה נקודת החיבור חשמל הצפונית במדינה, חברת חשמל, מנכ"ל חברת החשמל ויושב ראש לו שהיו פה בביקור, הורידו לנו פה איזה פרויקט שאנחנו הולכים לעשות הטמנה, 1.5 מיליון שקל. על זה שהם הצטלמו ליד הנקודת החשמל הצפונית במדינה. אמיתי, אמיתי. בוא נצטלם גם ל... אז כמו שאמרתי, היישוב הצפוני במדינה, ואנחנו היישוב היחיד בארץ שמוקף משלושה כיוונים בגבול. אם תסתכלו, זה הגבול המזרחי שלנו, זה הגבול הצפוני, וזה הגבול המערבי. ואם תסתכלו על הצורה הזו, אז אתם רואים את האצבע. כשמדברים על אצבע הגליל, אנחנו הציפורן של אצבע הגליל. אוקיי? אה? היינו בציפורן. לא בציפורן, זה משהו אחר, זה לא הציפורן. גם זה לא הציפורן. המוצר נמצא איפשהו פה מחוץ לציפורן. הציפורן שגוזזים? אז אפשר לראות את הצורה של האצבע. אנחנו כאין מובלעת שנכנסת לתוך זה. דרך אגב, אנחנו מוקפים משלושת הכיוונים בגבול הלבנון, אוקיי? זה רכס החממיס, מי שמכיר. האזור הזה היום משנת 2000, יש פה מחצבה לבנונית. ולפני הנסיגה היה לנו פה מוצב של צה"ל שקראו לו מוצב חממה. בהמשך את היישוב אל חיאם ועוד מוצב שהיה תל סריפה. פה אנחנו, השכנים שלנו, היישוב כפר קילק, יישוב שי. תזכרו לי, נדבר קצת על הסיפור של המנהרות שהתגלו לפני שנה. מפה היה פה משהו מאוד משמעותי כלפינו. ופה בהמשך יש רכס הנוצרים, יש פה שלושה יישובים נוצרים, בורג'ל, מולוק, לאה ומרג'יון. אתם מכירים את העיירה מרג'יון. עוד דבר שמייחד אותנו, למטולה יש כביש אחד שהוא גם הכניסה וגם היציאה, זה הכביש הזה. למעשה, הכביש הזה שהוא מגיע באורחה כפר קילה, והוא ממשיך מפה דרום עד איפה? עד טאבה. זה כביש 90, הכביש הארוך במדינה. אז אתם יכולים לראות, קודם כל, מאוד מורכב. אנחנו נשלטים מכל מקום.
יש רק כניסה אחת ויציאה ליישוב. אנחנו פועלים פה בצורה כזו של בעיקר בהתמודדות הביטחונית. יש לנו שלושה דברים שאנחנו מתמודדים איתם ביום יום כמעט באותה עצימות. קודם כל אתם יכולים לראות שזו משאבה חקלאית. אנחנו פה יש לנו קרוב ל-11,000 דונם אדמה, שרוב הקרקע היא אדמה חקלאית ואפשר לראות. אז הסוגיה החקלאית, ולצערי אני יכול לומר שבעשור האחרון וקצת יותר מצב החקלאות במדינה הולך ודועך ודועך, וזה לא טוב. אז יש פה התמודדות מאוד קשה. יש לנו פה 120 נחלות חקלאיות שבערך 25 משפחות מיישבות את כל ה-120 נחלות. ההתמודדות הביטחונית זו ההתמודדות השנייה שלנו. יש לנו התמודדות ביטחונית מאוד מאוד משמעותית פה. אנחנו חיים פה בשגרת חירום, אבל הדגש הוא על שגרה. אנחנו בכל זמן נתון נמצאים פה כל הזמן במוכנות לכל דבר שיקרה, ויש פה המון דברים שקורים. יש פה המון מלחמה פסיכולוגית שקורית יום יום, בסדר? יום יום יש לנו פה מלחמה. סתם אתן לכם דוגמה, פעם בשבוע ביום ראשון יש פה 8 אנשי חיזבאללה שהולכים פה על הגדר ברגל, הולכים פה ומסיימים בצד למטה. אוקיי, אתם רואים פה, זה בסיס אום כבר בצד הלבנוני. 8 אנשי חיזבאללה שהולכים, זה נראה תמים לחלוטין, עם תיקים, משקפות, מצלמות, פנקסים, והם הולכים והם עוצרים כל 100-200 מטר והם מתעדים. עכשיו זה מחזה שלנו הוא כבר נהיה טריוויאלי, כן, כי זה קורה כל יום ראשון, אבל בצד הזה על גדר המערכת יש 3 המרים שמלווים אותם, והם הולכים ברגל, לזכור. על הכביש הלבנוני הזה יש 2 רכבים של האום, ויש 2 רנג' רוברים של אנשי חיזבאללה שמלווים אותם. הם נוסעים לאט לאט והם הולכים ברגל. סיור של 4 שעות בערך, אה? מה המטרה? בסוף מודיעין. מה המטרה שלהם? מודיעין. פרובוקציה, מלחמה פסיכולוגית. אז עכשיו, בסדר, אז אני אומר, לא סתם, לא. שנייה. אז אני אומר עוד פעם, אנחנו חיים בשגרת חירום, אבל הדגש הוא על שגרה, אל תתבלבלו. חיים פה טוב, באיכות חיים טובה, הכל בסדר. ותזכרו שאנחנו פה הולכים ברגל, בסדר? החבר'ה שלי הולכים פה ברגל בג'וגינג, כן? בכל האזור הזה, כל הגדר המערכת, גם פה. ותראו את הגבול. הולכים פה ובמקביל הולכים, במקביל אנחנו ממשיכים לאבד את השטחים, אבל יש פה, למשל, יש פה בערך פעם בשבועיים איזה רחפן שמסתובב פה 5-7 דקות וחוזר חזרה לחממיס. לא עד שמצליחים כאילו לעלות עליו ולנסות טיפה ליירט אותו, הוא כבר חזרה. יש פה למשל בצד הזה, בצד הצפוני בעיקר, כאן, בשלוש שנים האחרונות הם התחילו לאבד את השטחים פה. דרך אגב, כל האדמות פה, בין שתי הרכסים, רכס החממיס ורכס הנוצרים, יש פה 4,000 דונם, שהברון רוטשילד קנה אותם, חלק מהאדמות של הכפר. אמרת להם על השם של הכפר או לא? אומטולה. אומטלה. אומטלה בערבית זה מביט צופה אל הנוף, זה גבעה שצופה אל הנוף. כאן זה שמה. אומטלה, אבי המעלה. אומטלה, ומשם גם שמה של המושבה מטולה, אוקיי? תכף אני אראה לכם גם זה. אם המעלה, סליחה. אומטלה, אם המעלה. בערבית זה הגבעה שמשקיפה על הנוף, ככה זה התרגום של זה, אוקיי? לפי מה שאומרים הדרוזים. דרך אגב, הדרוזים עזבו פה מרביתם צפון הלבנון, אבל יש קומץ ש גרים עדיין, הצאצאים שלהם באינקיניה, ברמת הגולה. קרוב ל-2,000 תושבים, ויש לנו עוד 1,000 שהם תושבים, אבל לא רשומים כתושבים. ועוד היה בסדר. סטודנטים. רגע, שנייה, יש לי בעיה של קשב וריכוז, אז תכף, אל תבלבלו. אנחנו חוזרים ל-4,000 דונם, שברון רוטשילד קנה אותם, ובהסכמי שביתת הנשק ב-1949, בן גוריון ויתר על השטח, לטובת הלבנונים. עד תחילת שנות ה-60, 62, 3, 4, עד שהתחיל הפתח להן לפעול, אז העיקרי מטולה איבדו את האדמות, למרות שהשטח היה לבנוני, הם איבדו את האדמות, כי לא הייתה גדר פה והיו נכנסים ויוצאים חופשי. אבל כשהתחיל הסיפור של הפתח להן, הקמת אש"ף ב-64, צה"ל, מדינת ישראל שמה גדר, היא הייתה בהתחלה גדר רגילה, טיפשה, לא חכמה, ואז הפסיקו לאבד פה. יש לי תצ"א אצלי במשרד, שבה יש חלוקה של כל החלקות, לכל חלקה איזה משפחה, למי זה שייך. תזכרו פה שהברון קנה פה את האדמות וחילק אותם לעיקרים. רוב השטח של מטולה, בערך ב-92% מהשטח, הם אדמות טאבו, אדמות ששייכות לעיקרי מטולה. הם לא שייכים למדינה, וזה אחת הבעיות הקשות שיש לי כרשות בקטע הצמיחה הדמוגרפית שלי.
ולהתפתח פה. ולכן רוב האדמות שאתם רואים פה, רוב השטח, זה שטח איזה. אז אמרתי עוד פעם, הבעיה הביטחונית זה אתגר מאוד מאוד משמעותי. אנחנו גם נשלטים מכל מקום, וכתוצאה מכך שגם שאנחנו נשלטים, גם שאנחנו מוקפים, גם כביש אחד, בכל זמן נתון יש פה 150 חיילים וחיילות ששומרים על מטולה. תמיד יש פה פלוגת חיר סדירה. תמיד יש פה או גולני או צלחנים או נחל או גבעתי. אין מצב שיש פה כוח אחר. שהם... אני הייתי פה לפני הרבה. לא, יש פה גם מחלקת טנקים. לא. ישבתי בן ארקיס, מה אתה אומר לו? אז יש פה גם מחלקת טנקים. אני מדבר על עכשיו. גם השנייה. אני אסביר. יש פה גם מחלקת טנקים. אמרתי, יש 150 חיילים. אמרתי, יש פה תמיד פלוגת חיר סדירה, בסדר? ולכן אני אומר, האתגר הביטחוני הוא אתגר מאוד מאוד משמעותי, והאתגר השלישי, ההתמודדות השלישית שלנו, זה הסיפור המוניציפלי, שהוא גם כן מאוד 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 קשה. רגע, אני אשאיר מקום לשאלה. אין לנו כל כך זמן, האתגר המוניציפלי שהוא מאוד מאוד קשה, יישוב קטן, רובו אדמות טאבו, פרוס כולו, אין אזורי הכנסה, ואנחנו פה מתמודדים בדוחק, ואנחנו חושבים סוציו-אקונומי 8, שזה גבוה, בסדר? אין לאן להתפתח. לא ההתפתחות, גם אין לנו מספיק כסף. יש תסמין שנקרא במדינה, מי שמכיר רשויות קצת, רשות ענייה, תושבים חזקים, בסדר? כי הסוציו-אקונומי לא בודק את מצב הרשות, הוא בודק את מצב התושבים. אז התושבים פה הם תושבים מבוססים, איכותיים. אני דרך אגב, תשאלו אותי כראש רשות, ככל שאנחנו עולים, אנחנו מקבלים פחות תקציבים מהמדינה. אז אני מעדיף לעלות להיות 9 ו-10, כי אני טוען שזה אינטרס של מדינת ישראל שתושבים חזקים יגורו פה ולא במדינת תל אביב. שהם יגורו פה על הגבול, שאם יהיה משהו שהם ידעו איך לפעול ואיך להיות פה ברמה כזו של שווה ומשתלם למדינת ישראל שהתושבים החזקים יגורו פה. מה ההכנסות של המטולה? אז זהו, אין הכנסות, לכן אני אומר, זה חלק מהעניין. ממש מעט, ממש מעט, ממש מעט. והחקלאות דרך אגב זה... זה הפסד, זה לא, זה אמרתי לכם, מצב החקלאות על הפנים, ולכן זה. אז אם אני אחזור קצת לחקלאות, אנחנו גדלים פה את כל פירות הקיץ, בסדר? מהפרסיקים, נקטרינות, שזיף, משמש, קיבי, תפוחים כמובן, כל סוגי התפוחים, כולל הפינק ליידי. יש לנו פה את פרי מטולה, המפעל. ואם אני מדבר על אתגר ביטחוני, אז תבינו שיש לי פה מפעל, שנמצא ממש 10 מטר מהגבול. ויש לו פה, ברוך השם, כמות לא מבוטלת של אמוניה, אוקיי? כדי להחזיק את הסיפור של הקירור. ותראו איך הוא חשוב פה לכל הצד הלבנוני, וטיל אחד קטן, חצי מטולה בערך מתעדה, אוקיי? בסיפור של אמוניה. זה אתגר שאנחנו מנסים ומתמודדים איתו, אבל עוד פעם, לא להיבהל, אנחנו חיים פה טוב, בסדר? חיים פה בכיף. ונהנים והכל בסדר. אני שם מהר, לפני שעשיתי לי עבודה, זה מה שאנחנו עושים. דיברתי על הסיפור של העיבודים החקלאים, אז הם בשלוש שנים האחרונות התחילו לאבד פה את השטחים האלו מעבר לגדר, והם מתחילים, הם במהלך חודש מרץ, הם מפזרים לי פה כמויות אדירות של זבל אורגני. והזבל הזה מביא לנו פה 3-4 חודשים של זבובים, אלוהים ישמו. זה כבר 3 שנים, אנחנו נסים להתמודד, אין לנו פתרון כי... בכדי להתגבר על התופעה ולמגר את זה, אני חייב לרסס את המקור, והמקור הוא בצד הלבנוני, אין לי אפשרות לרסס. ולכן לפני חצי שנה הבאנו פה את פקד יוניפיל, איזה גנרל איטלקי אחד, והצליח לנסות לעזור פה. אז אנחנו חכים למרץ לראות מה הם יעשו, אם באמת יפזרו או לא יפזרו, אבל שידעו שאנחנו חלק מהזה, אני קורא לזה מלחמה ביולוגית. אז יש פה מלחמה פסיכולוגית, מלחמה ביולוגית, יש לנו הרבה עניינים עם הלבנונים. פרובוקציה? כן, למשל פה באזור הזה יש פה דגל, היום הם תלו פה חזרה, יש פה שלט ענק, אוקיי? שאנחנו רואים אותו לצד שלנו, והדגל הזה הוא מתחלף, כל 3 חודשים הם מחליפים דגל. אז למשל הם שמו שחוסל מורניה, הם שמו דגל של לימד מורניה ענק, דגל חיזבאללה, דגל איראן, דגל דאעש היה פה פעם, דגל האשורה היה פה פעם. למשל שטראמפ הכריז על ירושלים בירת ישראל, הם שמו דגל פלסטין ומגיעים גם כמובן למחות. והם שמים, ושמו פה בשלט הגדול, שמו למשל את חמינאי על הר הבית, וכתוב בדרך אליכם. עכשיו הם כותבים את זה בערבית ובעברית שאנחנו נקרא. זה חלק מהמלחמה הפסיכולוגית. או למשל לפני זה היה שלט, בשלט היה לוחם חיזבאללה משקיף על מטולה, וכתוב בעברית איפה נצטרך להיות. יש פה המון מלחמה, למשל אם מגיעים אליי, אני גר פה,
אני בניתי פה, זה מ-2012, אני בניתי 2011, הם מגיעים פה, 100 אנשים מול הבית שלי, 100 אנשי חיזבאללה מקללים אותי, צועקים, שורפים. הם יודעים איפה ראש ה... צועקים רייס אל בלדי השרמוטה, בסדר, גם זה הם צועקים. אז יש פה המון מלחמות פסיכולוגיות, תכירו, אנחנו דרך אגב, אחד הדברים הטובים שאנחנו רוצים, מצליחים, לא מוציאים את זה החוצה. כי אני רוצה שתבואו לפה, שתראו את המקום הזה. ושלא יפחדו להגיע לפה גם בתיירות, כי גם מצב התיירות הוא לא מי יודע מה. תזכרו שעד שנת 2000 הייתה פה הגדר הטובה, שהייתה גדר מאוד מאוד פעילה. מעבר גבול בינלאומי בינינו לבין זה. זה דרך אגב בעיניי סימל את הדו-קיום בינינו לבין הלבנונים, דרום לבנון יותר נכון. ומאז שהגדר הזו נסגרה, תזכרו ש... כל יום היינו עוברים דרך מטולה בין 2,000 ל-3,000 איש, הלוך חזור, כל יום. אנשי אום, צבא, לבנונים שהיו באים לעבודה בישראל, שהיו מגיעים לבתי חולים ולטיפולים, תזכרו שתושבי דרום לבנון לא יכלו לטוס לחוץ לארץ דרך בירות. הם היו עוברים במעבר, נוסעים לנדבק וטסים דרך נדבק. אוקיי, תושבי דרום לבנון, הם מקבלים אישורים. לא פתחתם להם פה דיוטי פרי? הייתם פותחים להם פה דיוטי פרי? זה היה סוג של זה, ותזכרו שהיה פה הכל טסס, כשמדברים על תיירות, אז עד 2000 הכל טסס. וברגע שיום אחד נסגר הכל, דרך אגב, תמיד אני אומר, הנסיגה מלבנון עשתה טוב למדינת ישראל, עשתה רע למטולה. כי ברגע שסגרו ביום אחד את המעבר, פחות 3,000 איש שעוברים פה, תראו מה זה עושה לכלכלה, מה זה עושה לתיירות, מה זה עושה לכל מי שישם פה, ובנוסף לכך, היה פה מפקדת אוגדת יקל, אוגדה שלמה ישבה פה, גם הם עזבו. תזכרו מה זה עושה שאוגדה שלמה חיה פה ומנהלת פה את החיים הכלכליים שלהם והבתי מלון והצימרים שהם מוכלסים על ידי המשפחות בסופי שבוע וכו' וכו'. ומ-2000 המצב מאוד מאוד דוח בתחום התיירות. אני מקווה שאנחנו מתחילים לאט לאט לטפס. כי כדי להגיע למטולה, אם תזכרו, אנחנו לא על הציר שמוביל על ציר הנחלים או על ציר של החרמון, צריך להגיע במיוחד. ואם שמתם לב, מאז שהגעתם לאזור צומת כפר יובל, תל חי, אתם רואים שאתם נכנסים לאיזושהי מובלעת כזו, מוקפת בעצים משני הצדדים, מקום מאוד יפה, וגם כשעולים, רואים מלמטה את כל היופי, את כל גגות האדומים, דרך אגב, בטבע של מטולה, כל הגגות זה בצבע אדום. יש 9 בתים שחרבו. בשביל לקבל טופס 4? כן, חייב גג אדום. דרך אגב, היה פה ראש מועצה פעם שהוא היה חבר כנסת, קראו לו יוסי גולדברג, זכרו לברכה. היה פה 20 שנה, מ-78 עד 98 ראש מועצה. והוא תמיד אמר, מטולה זה דבוס של המזרח התיכון. אוקיי, אז דבוס של המזרח התיכון. עיירת נופש מאוד ככה, זה באיזה. ואני אומר לכם שאם יהיה שלום עם לבנון, זה יקרה. אנחנו נהיה עיירת גבול, וזה יקרה, ומטולה תשגשג. אני מאוד מאמין, אבל הצד השני לא כל כך מאמין. דרך אגב, אני אספר לכם כאילו סיפור, אני לפני, יש לי פה 20 משפחות צדל שגרות במטולה. כן, מהנסיגה. ואנחנו מנסים לעזור להם, ומפה תזכרו, הם רואים את הבתים שלהם, איפה הם גרו בעבר. ואני ניסיתי לעשות איזושהי יוזמה, ושלחתי מייל, הם תרגמו לי וכתבו לי מייל לראש מועצת כפר קילה. אושי, וכתבתי לו, בוא אתה תשים פה תורן עם דגל של היישוב, ואני אשים פה תורן עם דגל של מטולה. לא מדינת ישראל ולא לבנון, נעשה משהו זה. אז כמו שלא קיבלתם תשובות אתם, בטח מנסראללה וכאלו, גם אני לא קיבלתי תשובה. ברור, אתה רוצה להרוג אותו, זה היה... נסראללה, היה תולה אותו. אם הוא היה שם שם תורן, היית רואה את הדגל, הוא טוב, עצמו מתנופף. אז עדיין לא קיבלתי תשובה, וגם כשהיה מפקד יוניפיל, ביקשתי ממנו שיעבור לצד השני וידבר איתו, אולי נעשה משהו פה. אני מאוד מאמין, אני מאוד מאמין. דרך אגב, תזכרו שעד הנסיגה, עד הנסיגה, תושבי כפר קילה, מר ג'יון, קליאה ובורג'ל מולוק, היישובים הקרובים אלינו, היו נכנסים פה, חיים פה, היו תושבי מטולה נכנסים לכפר קילה לאירועים, לחתונות ולאירועים שהיו להם בצד השני, והם היו נכנסים גם אלינו. הייתה פה תקופה, דרך אגב, בשנות ה-70, 80, שזה היה פתוח יותר, ושצהל נכנס כבר והפך להיות גדר, אז זה היה בצורה מצומצמת, אבל כן, הם היו נכנסים, הם עבדו פה, כל השטחים החקלאים שאתם רואים פה, כל זה אדמות חקלאיות, אוקיי? כל זה, מי שאיבד אותם ומי שכתב ועשה את זה בפועל, זה לבנונים שהיו מגיעים כל בוקר, היו אוספים אותם פה העיקרים, או שהיו הטרקטורים שלהם כבר פה. הם מניעים את הטרקטור ויוצאים לשדות החקלאים, הם עבדו פה, הם הכירו פה הכל, הם הכירו פה כל פיפס בסיפור הזה. אז כמו שאמרתי, אנחנו 2,000 תושבים, יש לנו בערך עוד 1,000 שהם לא
שהם גרים פה אבל לא תושבים. יש לנו 300 עובדים זרים שעובדים בחקלאות, ויש לנו בערך 700 סטודנטים שגרים, שלומדים בתל חי ומתגוררים פה, אוקיי? אבל הם לא רשומים כתושבים. זו אחת הבעיות שיש לנו, אחד האתגרים שיש לנו. אה? 93%. 94 הגענו שנה שעברה. יש פה אחוז גבוה. שנייה אחת. אני רק אגיד, כי הזמנים שלנו מתקצרים. א', מי שצריך לשירותים ילך במקביל, תכף האוטובוסים יבואו לאסוף אותנו, וזה זמן עכשיו, זה זמן גם לשאלות. על המנהרות. על המנהרות. רציתי להראות לכם משהו, את הספירה של מטולה, ספירה של מטולה בתרנס, 1897. אוקיי, מטולה בטף, עד שנות ה-30 של המאה הקודמת היא הייתה בטף, ושינו את זה מטף לטט. בגלל המת. מטולה. אז זה נשמע לא טוב בטף. ותראו איזה יופי, גם השפה וגם מה אומר. וזאת היא הספירה הכללית של מטולה בשנת תרנס. מספר הקולוניסטים זה המתיישבים, 58 נפש, ובהן 3 משפחות בעלות 8 נפש, 4 בעלות 6 וכו' וכו' וכו'. וסך הכל 189 נפש, ואחר כך יתר יושבי המושבה. גנן, רופא, חלבני, שוחט ובודק, שמש, חרש ברזל, סנדלר, נגר, שני פועלים, מספר בין משפחותם 44 נפש. ומספר יושבי מטולה בסך הכל 233. כן בונה הפקידות בתים חדשים, זה הפקידים של הברון, בעד כל הקולוניסטים, כי הבתים שיושבים בהם עתה בנויים בתם בנייני הפלחים ועשויים מאפר, והישיבה בהם בימות הגשמים קשה ומטרדת מאוד. מי ייתן כי תבטל הפקידות את שיטת התמיכה ותעמיד הכל על השיטה סומכת בעיקר על כוחות הקולוניסטים, ואז תהיה מטולה לצפירת המושבות ולזר תפארת להגליל. מי כתב okay? את זה? ברזילי. הוא היה אחד מפקידי... אבל למה מטולה עם טף? אז אמרנו. דרך אגב, ביציאה יש בחינה, מי שלא עובר נשאר פה. איפה המנהרות שלך? רגע, אני אדבר על המנהרות לפני שזה. אז תסתכלו, כבר אז היה יושבים והיתר היושבים. כאילו זה... מעמדות. הסיפור של המנהרות. לפני, ב-4 לדצמבר 2018 התחיל מבצע מגן צפוני, איתור מנהרות. מראש הנקרה במערב ועד ארדוב, בערך 150 קילומטר, התגלו 6 מנהרות. 3 מתוכן במטולה, שתבינו כמה זה אתגר. קל לנתק אותם. 3 מתוכן במטולה, מנהרה אחת התגלתה בשטח הזה פה, כאן. יש פה מסגד, יצא מעבר למסגד, מפה בערך התחילו לחפור, הגיע לפה. מה זה כאן? זה המטע שלנו, אוקיי? החפירה עצמה בערך 300 מטר. רגע, היא כבר יצאה בתוך המטע או ש... לא, חשוב לזכור שכל המנהרות, בסדר? אני דרך אגב בא מ... אני בעברי אני איש צבא, אני קצין הנדסה של אוגדה 91, זו אוגדה שאחראית על גבול הלבנון. בתפקיד האחרון עשיתי את התפקיד הזה. אני קצת מבין במנהרות, אבל הסיפור הזה של החשוב לא היו מבצעיות בשום שלב, ולכן צריך לזכור שהמבצע, המועד של המבצע נקבע על ידי איזו מנהרה דווקא בגליל המערבי, שהיא הייתה בערך 4 חודשים לפני הפיכתה למבצעית, ולכן הם התחילו. מבצעית זה יכול מחר בבוקר לצאת ולפגוע. לצאת לפעולה. אוקיי. רגע, המנהרות האלה היו באמצע חפירה, כי הם היו אמורים להתקדם הלאה? ברור, רגע, אז הסיפור של המנהרות, הרעיון שלהם היה לבנות אותם, להכין אותם ליום שבו, עצבו רגע, אני אלך אחורה, בסדר? 2006, מלחמת לבנון השנייה, אחרי המלחמה, חיזבאללה עשה הפקת לקחים לעצמו וקיבל החלטה שבמלחמה הבאה, אם אתם זוכרים את נאום נסראללה על הגלי גיבוש הגליל, המלחמה לא תהיה רק בלבנון, אלא היא תהיה גם בשטח מדינת ישראל. ולטובת זה, הם הקימו 6 פלוגות מיוחדות, זה פורסם בתקשורת, קוראים להם פלוגות רדואן, אוקיי? זה פלוגות שמורכבות בין 120 ל-150 לוחמים כל פלוגה, וכל פלוגה יש לה יישוב, הם יודעים להיכנס ליישוב הזה. וצה"ל כמענה לתוך זה, התחיל לבנות חומה. אז אם אתם תיסעו באזור מסגה ובאזור המערבי של מטולה, יש קיר חומה. למה חומה? כי הרעיון שלהם אומר 150 איש, כל 100 מטר 3 אנשי חיזבאללה, חותכים גדר ורצים עכשיו ב-30 מקומות ב-
במקביל. מי יעצור אותם? גם אם יהיה פה גדוד טנקים וגדוד חיר, לא יעצור אותם במרחקים להגיע לאחד הבתים, לשחוט 3-4 תושבים, לשים דגל, מצלמה. זה מה שהם צריכים, בתודעה, בסדר? הם לא באמת ינצחו אותנו. יקבשו זמנית, ישחטו מישהו, יצלמו וינסו לחזור. סביר להניח שלא יצליחו לחזור. אבל זה הרעיון, כאילו לנצח אותנו בתודעה. ולכן המעטפת לכל הסיפור הזה, כדי שהם יוכלו להחזיר חזרה שניים, שלושה אנשים, כי זה, אתם יודעים שזה עושה לנו בלגן במדינה, ורק על זה אנחנו מפסידים מלחמות, לא בכוח, אלא בתודעה הציבורית, בתודעה התקשורתית. הם הכינו מערך של סיפור של מצלמ... של מנהרות, אוקיי? ולמטולה, מטולה קיבלה נתח של חצי מתוך המנהרות שנחפרו, אחת בצד הצפוני. הרעיון היה להגיע לשכונה הצפונית שלנו, אוקיי, הם היו אמורים להגיע לאזור הזה ומפה לפרוץ לאזור הבתים. ושתי מנהרות נוספות שהגיעו מפה, אחת הייתה אמורה להגיע לצד הדרומי, והשלישית נחפרה לאזור הזה והייתה אמורה להגיע לכביש 90, לחסום את כביש 90, פיזית. הם תכננו לחסום את הכביש ולמעשה למנוע תגבור של כוחות למטולה. זה הרעיון של ה... של הסיפור של המנהרות. כמו שאמרתי, דקה לסיכום, בסדר? אז שאלות. יש דקה, אבל באמת דקה שאלות. המנהרות דרך אגב התגלו בעומקים של 36-46 מטר, תזכרו בשטחים החקלאים שלנו, אוקיי? ותזכרו שאין סתם, הם לא חופרים סתם. אני אדבר, אתם רוצים לשמוע קצת על גיאולוגיה ועל שמיעה של מנהרות, אני אדבר גם על זה. אבל צריך לזכור שבעומקים האלו הם לאט לאט היו אמורים לעלות ולהגיע בקו אפס לקו הבתים שלנו, אוקיי? כי היציאה היא צריכה להיות אפס אפס או לכל היותר שתי מטר בעומק, ואז עם סולם קטן או משהו לעלות למעלה. הסיפור של הרעשים, אתם בטח שמעתם בתקשורת שכולם שומעים. אני יכול להגיד לכם, עכשיו תיקחו טיפ ממני, בסדר? בקיץ, הקרוב או באביב, תצאו באחת בלילה שהכל שקט בבית, תצאו החוצה למרפסת, אתם תשמעו המון רעשים. תלמדו כמה דברים בגיאולוגיה. הקרקע כל הזמן זזה, בסדר? העולם כולו זז, האדמה זזה, והיא זזה בכל הזמן. אוקיי, זה פעם אחת. פעם שנייה, באדמה תמיד יש חללים קרסטיים, יש מערות שנוצרות, דברים טבעיים. האדמה היא לא אטומה, אם אנחנו עכשיו נחפור פה 20 מטר בקרקע, אנחנו נגלה כל מיני מערות. מה קורה? גם בגלל שהיא זזה, וגם שלפעמים, נגיד במערה כזאת, נגיד צלע מתנתק ונופל, אז שומעים רעשים. או שהאדמה זזה, אז אתם שומעים את הצינורות של הביור ושל המים, וכל מיני חריקות. לא רק זה, גם היא מלאה בסדקים, הקרקע מלאה בסדקים לכל האורך. אז יכול להיות מצב שמישהו עכשיו 10 קילומטר מפה קודח, ואז דרך הסדק רץ הרעש ויוצא באחד המקומות פה. ולכן מה ששומעים זה ב-99% זה לא חפירות. כי אני אגיד לכם למה, כי בעומקים האלו, חבל שאנחנו לא למעלה, יש לי, אני אראה לכם איך הם חפרו, הם חפרו חתיכות כאלו קטנות. בעומקים האלו, בסוג של החפירה, אין סיכוי שמישהו יכול לשמוע, אוקיי? מה כן? בכל מצב כזה, כל מקום שתושב בא ואומר, אני שמעתי רעש, צהל מתייחס ברצינות, שם צוות הנדסה לשבוע, 10 ימים אצלו בבית, שבודקים האם זה משהו מזה, או האם זה איזה משהו מזה. צוות הנדסה שבוע אצלו בבית, תוריד את כמות הדיווחים כמעט לאפס. בסדר, אבל חשוב שתזכרו שהקרקע תמיד פולטת רעשים, בסדר? ולכן עכשיו צהל לא יכול להגיד לתושב, אתה הוזה או מדבר שטויות, הוא מתייחס במלוא הרצינות, בסדר? אני לא מדבר צהל עכשיו, אבל אני אומר לכם, אני מכיר את זה מהצד השני, ומגיעים, למה? כי הם חופרים, אם אני אראה לכם, יש לי חתיכה, הם חופרים באמצעים, אם אתם מכירים את הסיפור של איך מעבירים צינורות של מזגן מקיר לקיר, אוקיי, מקדחי קוס כאלו, הם חותכים חתיכות, חתיכות, יש לי חתיכה כזו במשרד שקיבלתי מהצבא, חותכים חתיכות, עכשיו תחשבו בעומק של 36 מטר, מי שומע? אין מצב ששומעים את זה, בסדר? מה, זה עבודת נמלים לפי מה שאתה אומר. נכון, זה עבודה של שנים, לא סתם אומרים. ולכן אומרים, זה עבודה של שנים. מה עם הפסולת? אין לכם זמן, אני יכול להסביר גם איך גילו את זה, ואיך הובילו את זה, וזה עולם שלם. יש פה לפחות מישהו אחד צריך להגיע היום לאפרת, לפני שבת. כן. חברות. דוד, סליחה, מה הצדקה? אז יש פה 257 רשויות בארץ, יש קיצוץ במעלה ויש ראש פינה ויש מועצה אזורית תמר, אין בתושבים גם, מה?
בואו נשאר עם טעם של עוד, שתבוא להמשיך בקר פה. הדבר הכי חשוב דוד לא אמר. קודם כל, תודה רבה. זה קודם כל. ותודה לחברים, אני אומר את זה שוב בפורום הרחב, תודה לחברים לעמיתים לטיולים, שעוזרים לנו גם להוציא את הטיול הזה וגם טיולים נוספים מיוחדים. עמית הררד פה ומי רוטר, אז תודה גדולה. הדבר הכי חשוב זה דוד לא אמר, יש פה היום במטולה, פלאפל כשר. נכון, הפלאפל הצפוני במדינה. אז אפשר אמיתי, אמיתי, אמיתי. אז לא היום, אבל אפשר לבוא לאכול פלאפל כשר. אז תודה רבה, המשך הדרכות באוטובוסים, שימו לב, אנחנו נוסעים פה צפונה, אוטובוסים יעצרו ב... דרומה. צפונה אתה לא יכול לסיים. אין יותר צפונה מזה. לא, אפשר, אין בהם, אנחנו מוכנים. לא, האמת, רציתי שהאוטובוסים יבואו מצד שני וניסע צפונה עד לבית אריזה כדי לראות את מר ג'יון, אבל לא נורא, כבר באו יפני ככה, ניסע רק דרומה. נעצור במחניים להוריד את מי שצריך בלבד, ואנחנו ממשיכים לקשת. שימו לב שאתם עולים לאוטובוסים הנכונים. שימו לב שאתם יורדים עכשיו בדיוק בכיכר למטה, תראו את ארבעת התפוחים, זה הסמל של מטולה. אחד מהם זה פינק ליידי. לא, זה לא בצבע. תודה רבה.